הרב אמר, היה בדולרנו, הייתה יהודי אחד שאמר שהוא עושה כל כך וכך, הרב אמר, בוא תסתפק בזה. אם הקדוש ברוך הוא מוסיף בכל יסון, זה סימן שהוא נותן לה הכוח. לא רק שהוא דורש ממך, הוא נותן לה הכוח שאתה יכול יותר מזה. אז כמה שעושים אמר הרב, השם יחזור שיהיה יותר טוב. בעזרת השם, תודה רבה. היה המזכיר של הגמ"ח של משבת. הרב ריאץ היה הנשיא. אחרי ישבת הוא ביקש הרב שהוא יקבל עוד קצת. אנחנו היה נהג שבפרשת של המשפטים בכסף טל זלנר היה נכנס הרב ריאץ ונותן דוך. הוא אמר שכל פעם הוא קיבל מהרב ברכות וברכות. כשהוא הכין את הדוך מכתב שי"א בתש"ב זה הרבה יותר מכמה שהיה. יותר אנשים השקיעו ובעיקר יותר רבים החזירו. ועכשיו, ואם אני קיבלתי מהרב אריאס חיוך כזה, איך נראה הפעם? ואני רוצה לומר, הרב קורא את הדוח, ואחר כך שהרב אומר, רב יחנן, das allfältige Kanton, רק זה? כלומר, אם היה שם בול היום, אז הרב ראה, הרב תיקח לקח ממנו, לא צריך למין. אמר הרב, בכל לילה כשאני קורא את הקריאה שמע של המיטה, אני אומר להשם, רק זהו, יכולת למה לא עשיתי יותר מזה. אחרי שהרב עבד בליגוס מה, 18 שעות ביום. הרב התאהב 18 שעות הטוב, בליגוס מה. היה יושן רק לא יותר משלוש שעות בלילה. הרבנית אמרה שאחרי כמה שנים, היא אמרה לרב, אם אתה תמשיך, איפה יהיה לך כוח להמשיך להנהג? הרב הכניס אותו על הקטע שיש לו בבית במשרד שלו, הראה לו מכתבים על השולחן. אתה רוצה שאני אהיה במיטה והם יחכו עליי מתשובות? אז הרב הלך הביתה בשעה 2-3 אחרי חצות לילה, חזר בשעה 10 בבוקר, כבר הוא נתן למזכירים חבילה כזו עם התשובות שהוא עבד בבית. בזמן עמתו ישן, למרות זה אמר הרב יחנון, בכל לילה אני אומר לעצמי, רק זה עשית, לא מה עשיתי יותר מזה. אתה שומע, הרב רוצה יותר ויותר. רב ינקי די בשביל גדקח.